רואים פה דבר נורא מאוד. ישמעאל כהן גדול בתקופת בית המקדש השני מעיד לנו, ודאי שמה שהוא אמר זה אמת, אומר ראיתי את הקדוש ברוך הוא, ישעיהו הנביא כותב והראה את השם יושב על כיסא, ועוד ועוד משה רבנו מדבר פנים אל פנים עם הקדוש ברוך הוא. איך זה יכול להיות? איך אדם יכול לראות את הקדוש ברוך הוא? זה נקרא הראייה רוחנית. הראייה רוחנית, צריך לדעת, לכל יהודי יש את זה. אין יהודי שאין לו את הראייה הרוחנית הזאת. לכל אחד מאיתנו יש את הראייה הרוחנית. רק מה? זה לא בא עדיין לידי גילוי. זה נמצא בתוכנו בכוח, אבל לא בפועל. כדי להגיע לראייה הרוחנית, לראייה העליונה הזאת, של לראות דברים רוחניים, להבין דברים רוחניים, ולראות את הקדוש ברוך הוא, צריך לתקן את הראייה התחתונה. אי אפשר להגיע לראייה העליונה בלי לתקן את הראייה התחתונה. איפה זה כתוב? פסוק מפורש בתורה. לכן התורה אומרת לנו, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אתם אל תלכו אחרי הראייה התחתונה. אל תימשכו אחריה, אל תסחפו אחרי הראייה התחתונה. מה זה נקרא להימשך אחרי הראייה התחתונה? הקפצן העיוור אומר להם, אין לי חיזוי, אין לי ראייה בזה העולם כלל. מה הכוונה? הוא לא רואה את העולם? הוא לא מבין את העולם? הרי הצדיקים ראו את העולם, והצדיקים הבינו את העולם. אדרבה, הבינו את העולם הזה יותר, הרבה יותר מאיתנו. אז מה הוא מתכוון שהוא אומר, אין לי חיזוי בעיה העולם הכלל, אין לי ראייה בזה העולם? אומר רבנו, הצדיק אומר לנו פה נקודה מאוד מאוד עמוקה. הצדיקים האלה שתקנו את הראייה התחתונה, אז הם ראו את העולם והבינו את העולם ומבינים את העולם הזה, עולם העשייה הרבה יותר מאיתנו. רואים אנשים, הרבה אנשי עסקים הולכים לצדיקים שיעצו להם בעסקים, אז הם מבינים טוב, זה לא שהם לא מבינים. אבל רבנו אומר פה זה עניין אחר, אין להם התחברות והתקשרות והתפעלות מזה העולם. זה נקרא תיקון העיניים, זה שהאדם לא מתפעל, לא מתחבר עם העולם הזה, כי כל העולם הזה הוא מפתה אותנו ואומר לנו בואו תתחברו איתי. דוגמה לדבר, זה מישהו פעם סיפר לי את הסיפור הזה, אז אמרתי לו זה דוגמה למעשה מהקפצן העיוור. אדם יכול לשבת, ללמוד תורה, להתבודד, ברוך השם, הוא מרגיש אורות, הוא מרגיש אורות. הוא בא בדיוק טוב, הוא יצא מהבית מדרש, חזר מהשדה, בדיוק איפה שהוא יצא, היה שם מרצדס 2017, יצאו כבר 2017, לא? בתוכניות יש אותם כבר. יצא איזה מרצדס 2017, כסף, ניקלים, ריפוד לא היה, מבריאת העולם לא היה כזה ריפוד. מחשבים שהיו במרצדס הזה, זה בכלל אין מה לדבר. אז שימו לב, מה אדם עושה הרבה פעמים? רואה כזה דבר? אתם יודעים מה הרבה פעמים אנחנו עושים? אני לא יודע אם אתם יודעים, כי עושים את זה לפעמים בלי כוונה, אז לא שמים לב. יש כוונות גבוהות מאוד בקבלה, זה נקרא הכוונות של יהושע בן נון, הוא הקיף 7 פעמים את חומות יריחו והוא הפיל אותם בכוונות האלה. אדם עושה סביב המרצדס 7 סיבובים, 7 הקפות עם הכוונות של יהושע בן נון. תשאל אותו אחר כך שאלה על המפרט הטכני של הרכב, מהנדס מרצדס לא יכול לעלות יותר טוב ממנו. אומר לך בדיוק, כל סנטימטר במרצדס הוא אומר. מה, זה משל, כן? משל מהחיים. האדם מתפעל. ההתפעלות הזאת היא מחברת אותנו בעצם עם העולם הזה. מרצדס, מי שיש לו כסף בגלל מרצדס, למה לא? יש פה איזה צירוף מוצלח של כמה פחים, עוד הרכבה של איזה מנוע, ברוך השם לוקח אותנו בנוחות ממקום למקום. זה לא זאת הבעיה. הבעיה זה ההתחברות של הרגש עם המקום הזה. אדם, היום הייתי באיזשהו מקום, הטלוויזיה הייתה פתוחה שמה, אז ראיתי שמה ברקע איזו תוכנית על אוכל. אנשים, אני לא יודע, זה היה כמעט שעה, רק דיברו על אוכל. יראו מאכלי וסלטי וזה. אז זה כבר לא עניין של אכילה. תשימו לב, זה כבר לא עניין של אכילה. אדם אוכל, אדם רעב, אוכל, בסדר, אין בעיה, תאכל מה שאתה אוהב. אבל לעשות מזה כבר תוכניות והצגות, זה כבר התחברות של הרגש, התחברות פנימית רגשית עם המקום הזה. כל העבודה של היצר הרע הזה, לחבר אותנו רגשית עם העולם הזה. זה כל העבודה. זה נקרא הפגם של הראייה התחתונה. ברגע שאנחנו מתחילים להתחבר עם העולם הזה, כמו שלמה רבנו אמר,
את הלשון הזאת שאדם צריך להגיד, הרי אני מחבר ומקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים, כדי לתקן אלף אלפי פעמים שאמרנו, הרי אנו מחברים ומקשרים את עצמנו עם כל התאוות של העולם הזה. יש אנשים שהם רואים חבילה של דולרים, זה ממש, זהו, מעין עולם הבא. עכשיו זהו, גן עדן. אתה יודע מה זה חבילה של דולרים? יש אנשים שממש זה, עושים עבודה, הם יכולים כמה לילות, לא לישון, רק מרוב העושר והשים, הם קיבלו אורות, קיבלו אורות אלוקות, זה הגיע להם חבילה של דולרים. כל זה, כל זה, זה נמצא בתוכנו, זה מושרש בתוכנו. זה נקרא הפגם של הראייה התחתונה, שאנחנו מתפעלים מהעולם הזה. מה זה עושה? מה זה גורם? זה גורם לנו הסתרה מהראייה הרוחנית. ולכן, רבנו אומר שאחד התיקונים הכי גדולים של האדם, למעשה רבנו אומר, שני התיקונים הכי גדולים של האדם, זה תאוות ממון ותאוות ניוף. מדוע שתי התאוות האלה, זה התיקונים הכי גדולים? כי רבנו מגלה לנו, על ידי שתי התאוות האלה, זה יש להם כאלה כוחות לחבר אותנו עם העולם הזה, עד שהאדם, מי שלא יודע והולך בכל כוחותיו, אחרי התאוות ממון ואחרי התאוות ניוף, הוא כל שנייה ושנייה אומר, הרי אני מחבר, הוא מקשר את עצמי עם כל היורו ועם כל הדולרים שיש בעולם, וכן הלאה וכן הלאה, ועוד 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 התחברויות והתקשרויות למיניהם, שהאדם עשה מסכים, יש לו מסכים, הוא לא יכול להרגיש, להשיג שום דבר מהראייה הרוחנית, מהראייה העליונה. וזה הצער באמת, זה הצער הכי גדול, שאדם לא יכול להתחבר עם הראייה הרוחנית, עם הראייה העליונה, אין צער יותר גדול מזה. מדוע? כי באמת הראייה הרוחנית פותחת לאדם אופקים, פותחת לאדם הרגשות, השגות, הבנות, זה מחבר את האדם ממקום אחר לגמרי, הרבה הרבה יותר גבוה, הרבה יותר של עושר ותענוג מכל תאוות העולם הזה. אבל זה המלחמה שלנו. המלחמה שלנו זה לא להיגרר אחרי ההסתרה של הראייה התחתונה. לכן התורה אומרת לנו מצווה, זה מצווה מהתורה, אחת המצוות הכי גדולות, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. תדעו לכם, יש יצרה גדול מאוד, עצום. להסתכלות, של הסתכלות, של הסתכלויות, וכל הסתכלות זה לחבר אותנו. לכן, המלחמה שלנו זה לא שהצדיק, הקפצן, העיוור, אומר להם, אין לי ראייה בזה עולם כלל. לפי זה, מה הכוונה אין לו ראייה כלל בעולם? אין לי שום התחברות רגשית עם העולם הזה מצד פירוד, מצד שאני מוצא בו שיש לו איזה משהו מצד עצמו. תראה, נראה שיש לו דברים אחרים, אבל אין לו את ההתחברות של הפירוד עם הדברים האלה. הוא רואה את העולם הזה, הוא לא מתפעל משום דבר בעולם הזה. זה נקרא, אין לו חיזוי בעי על מכלל. זה לא שהוא לא מבין את העולם. הוא מבין את העולם, והוא רואה את העולם, ויש לו, הוא יכול לעזור לנו ולייעץ לנו איך להתנהג נכון בעולם הזה. אבל עם כל זה, מה זה נקרא, אין לו ראייה בזה העולם? כי הוא רואה את הקדוש ברוך הוא בכל דבר ודבר. זה סוד הקפצן העיוור, זה סוד הראייה העליונה, שהוא רואה בכל דבר ודבר, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא. אפשר לספר, היה מעשה, פעם, לרבנו, רבי נחמן מברסלב היה אח, קראו לו רבי יחיאל. שנים רבי יחיאל לא היה בקשר עם רבנו. יום אחד סיפרו לרבי יחיאל, לאח של רבנו, אומרים, אתה יודע, אח שלך נהיה אדמור, מספרים עליו דברים גדולים, ומישהו ממש מהצדיקים הגדולים של הדור. רבי יחיאל היה איש אמת, הוא היה אח צעיר של רבנו, גם זה אח בכור, יש לו מצווה של כיבוד אח בכור. הוא אמר, אני נוסע אליו לשבת, אני רוצה לדעת זה, מה, יש כזה אור אצל אח שלי? אני רוצה להתקרב אליו, אני רוצה להיות חסיד של אח שלי. נסע אליו, זה היה בברסלב, נסע אליו. רבי יחיאל הגיע לרבנו, אז הליל שבת, אז הוא הרגיש... כשהוא הגיע לרבנו, באמת הוא הרגיש איזה אור היה בסעודת שבת, שירי שבת, דברי תורה. אומר, הרגשתי, באמת, באמת, אח שלי, באמת אדמור גדול, רבי יחיאל אמר. ואחרת הוא כבר חיכה בקוצר רוח לסעודת שבת. אמר, בלילה קיבלנו כאלה אורות, שבת בבוקר עוד יותר גבוה. מי יודע לאן נגיע? שבת בבוקר, המנהג של רבנו היה לפעמים שכל הסוחרים היו נכנסים לסעודת שבת עם רבנו. הגיעו סוחרים של סוסים. אומר, רבי יחיאל שומע את רבנו שעה, שעה וחצי, כל הסעודה לא שום דברי תורה, כלום, מה הוא מדבר? כל הסעודת שבת הוא רק מדבר איתם על מסחר בסוסים. הוא אומר, רגע, אני לא מבין מה זה, זה האדמור הגדול?
כסעודות שבת, כתוב שכל מילה בשבת, כל מילה בשבת צריך להיות קודש קודשים. אח שלי, שאומרים עליו כאלה דברים גדולים, אתמול בערב גם הרגשתי משהו, הרגשתי שיש פה איזה משהו אצלו. אבל מה זה? איזה מין דבר זה? איך הוא יושב עכשיו מדבר עם סוחרי סוסים, והוא דן איתם ברצינות. סוס כזה, כמה עולה, איפה אפשר לקנות אותו. נכנס איתם בעומק הסוגיות של הסוסים. עכשיו הוא יושב סעודת שבת שלמה, רבי יחיאל, אח של רבנו, שומע את רבנו מדבר איתו על, איתם, רק על סוסים מדבר. הוא שתק, בכל אופן, הוא היה אח הצעיר, הוא כיבד אותו מצד האח הבכור, כבר לא מצד הדמור, אבל בסדר, אח בכור, אני צריך לכבד אותו. במלווה מלכה, אחרי מלווה מלכה, אחרי ההבדלה, הוא לא יכל להתאפק, הוא אמר לו, הוא אומר, אח שלי, תראה, אני רואה, אתה צדיק, אני רואה שאתה צדיק, אבל תגיד לי, איך זה מבזבזים שעה וחצי, שעתיים בשבת, בשיחות על סוסים? אז הוא אומר לו, תגיד, מה שמעת? רבינו שאל את רבי יחיאל, מה שמעת? הוא אומר לו, תשמע, דיברתם על הסוס הלבן, על הסוס השחור, הסוס החום, סוס ערבי, סוס רוסי, באיזה שווקים קונים את זה? מה, עשיתם דוקטורט על סוסים? אמר לו, תשמע, תסגור את התריסים. ככה רבנו אמר לו, תסגור את התריסים. ואמר לו, עכשיו תתחיל להזכיר לי כל דבר ודבר שדיברת איתם. הוא אומר, בהתחלה דיברתם על הסוס הזה. הוא אומר, מה הבנת? הוא אומר, מה יש להבין? דיברתם על סוס. הוא אומר, בוא אני אגלה לך. רבנו התחיל לגלות לו איזה סודות היו לו, איזה כוונות היו לו בשיחות עם הסוסים. רבנו דיבר איתו כל ליל, כל ליל, כל הלילה של מוצאי שבת עד הבוקר, על כל מילה ומילה שהוא שמע בשבת, הוא גילה לו כאלה סודות. ככה רבי יחיאל מספר, הוא נשכב במיטה, עד יום שלישי לא יכל בכלל לצאת מהמיטה, לא יודע בכלל אם זה יום, אם זה לילה, לא הבין בכלל איפה העולם נמצא בכלל. רבנו גילה לו, מה זה הצדיק, מה זה שיחות חולין של הצדיק, זה, איך זה יכול להיות כזה דבר, איך על סוסים, זה נקרא הראייה העליונה, הראייה העליונה זה שצדיקים זכו לראות איך בכל תנועה, בכל תנועה, בכל מילה, בכל הבריאה, יש כאלה סודות, אנחנו לא יודעים כלום. אז השבוע ראינו שפעם אחד באו לרבנו, רבי נתן ועוד כמה תלמידים, והיה מנהגם להיכנס, הייתה שעה שהם היו נכנסים, רבנו עשה להם תנועה, שילכו. הם מאוד, לא היה להם נעים, הם הלכו, יצאו מהבית. עברו כמה שעות, רבנו קרא להם. כשהוא קרא להם, הוא אמר להם, תגידו, מה, צפרו לי קצת מהחדשות. אז היה המלחמה של נפוליון. אז היה באותה תקופה, נפוליון כבש מדינות. אז הם התחילו לספר לו, אמרו לו, אתה יודע, המלך הצרפתי, נפוליון, כובש כך, עושה כך, עושה כך. הוא אומר, זה הסיפור של נפוליון, אתם יודעים מתי סיפרו את הסיפור הזה? זה סיפור משנים קדמוניות. זה סיפור בתורה עתיקה סתימה. והתחיל לגלות להם כאלה סודות על כל תנועה ותנועה של נפוליון. אז הצדיקים רואים את כל הפנימיות, את כל הרוחניות שיש בכל דבר ודבר, כי כל זה, זה נקרא סוד הראייה העליונה. זה לראות את הפנימיות ואת הקדוש ברוך הוא, את סודות ההנהגה בכל דבר ודבר. לכן הם רואים בכלל דברים אחרים לגמרי. הצדיקים לא רואים מה שאנחנו רואים. אנחנו רואים, אנחנו מבינים, הנה זה קפה, זה שולחן, זה שניצל טוב, אנחנו יכולים גם להגיד, להעיד על השניצל, שזה שניצל טוב. אנחנו רואים, מחוברים עם העולם הזה, אבל הצדיקים בכל דבר ודבר רואים את השורשים העליונים, הם רואים את הסודות. לכן התיקון, זה אומר הצמח צדק, הצמח צדק זה היה הנכד של בעל התניה, היה אחד מאדמורי חב"ד, היה גאון גדול. אז אומר הצמח צדק, הוא כותב בספר שנקרא דרך מצוותיך, הוא אומר שמשה רבנו כל ימי חייו רצה רק לשנות מצווה אחת של התורה, ובזה הוא רצה לתקן את כל העולם. איזה מצווה הוא רצה לשנות? אנחנו אומרים, היסוד של מצוות האמונה זה, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. מה רצה משה רבנו לעשות? ראה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. להעלות את כולנו ממדרגת השמיעה למדרגת הראייה. ככה זה יהיה לעתיד לבוא. לעתיד לבוא, יבוא משיח צדקנו, הוא יסיר את המסך. ברגע אחד יסיר את המסך, פתאום נראה דברים אחרים לגמרי.